שלום, מה שלומכם כאן ברזגה? הייתי נמצאת מעיין אדם, מעיין, מה שלומך? לא כל כך טוב. לא כל כך טוב, רק התחלנו. השבת אותי בצד הלא טוב שלי. זה הצד הלא טוב, אני לא אוהב את זה בין הצדים. וביקשתי שנתחלף. אני לא יכול להתחלף, יש איזה צד קבוע. ויש דרג, ויש דרג. כן. אבל אהבתי את הפתיח. אהבת פתיח? כן, כיף. יופי. איך את? האמת שאני בהיי. כן? עוד לא עבר לי. הילדה הזאת תמיד חיכיתי לה, אבל נראה לי שגם כשהבנתי שזה מה שאני רוצה, לא הבנתי כמה זה היה חסר לי בחיים. איך עוזבים אותה ככה עכשיו לשעתיים ובאים? קודם כל לא עוזבים אותה באמת, רוצה לראות אותה במצלמה. אה, יש מצלמה? וואי וואי. אם היא ישנה, יש לי מצלמה. מישהו שומר עליה? אני מניח. כן, ג'ני. ג'ני מה... ג'ני עכשיו שומרת עליה. מטפלת? כן, אני רוצה לחזור לחיים, לחזור לעבודה, לקחתי עזרה. בסדר גמור, כמו שצריך. זה, זה עובד אבל החזרה לשגרה, את מצליחה לשחרר? אני כן יכולה לספר שבצמתים של הרמזורים האדומים הארוכים אני צופה בתמונות שלה, גם בדרך לכאן, לא <laughs> <או> בסרטונים. <laughs> מה יש לצפות אבל, כאילו? זה, את... אני משכיבה אותה לישון, אני מתיישבת במיטה ואני רואה את התמונות שלה מכל היום. כאילו ככה נראים החיים שלי, אני... זה... את, זה, זה התמכרות. קשה. וואו. <laughs> yeah, <okay. laughs> רציתי לדבר איתך קצת על ה... לפני שאנחנו מתחילים ככה עלייך קצת על הימים האחרונים, היה סופר סוער אתמול, אם הרגשת את זה, אולי לא, אני לא יודע. סוער זאת לא המילה, היה שובר לב. שובר לב. היה פשוט שובר לב. Uh, הפשוטה כתב את זה, אני חושבת, הוציא לכולנו את המילים מהפה. אפשר לא להסכים, ואפשר uh, לסלוד, ואפשר גם לכעוס, אבל כשמישהו נפצע, והצד השני שמח, זה כבר, כאילו, הוא כתב את זה מאוד יפה, כאילו כבר אין על מה להילחם. Mm -hmm. והשנאה, מאוד התלבטו עם התמונה הזאת של אותה פעוטה אמיתית או לא אמיתית, אבל השנאה האמיתית, ההודעות, האלימות, ואני לא, אתה יודע, אני לא קהה לזה, למרות כל השנים. אני, אני לא לגמרי מבינה את זה. אני יכולה להסכים עם צד אחד, מאוד לא להסכים עם צד אחר, אני יכולה גם בלהט, אני יכולה לצאת לרחובות, אני יכולה להפגין מהצד הזה או השני, אבל אני לא אשנא שנאת מוות את, ה, את האדם שעומד uh, למולי, הוא בסוף מהעבודה שלי, אח שלי, חבר שלי. נכון, אבל זה בסוף גם כאילו, אני לוקח את זה, משווה את זה, נגיד סתם אני אומר, מגרש כדורגל. אתה יודע, זה משחק ספורטיבי, אנשים לא אמורים להגיע לרמות אישיות, אבל גם שם, כאילו במקומות כאלה, את מגיעה למקומות מאוד נמוכים בסוף של לשנ לא, את הקהל הזה, את שונאת אותם. זה מטורף המחשבה. אני אומר לעצמי, אני אני אשנא מישהו שלא אוהבת אותו דבר כמוני? כאילו, איזה מחשבה? אני נגיד לא אוכל בשר. מישהו שיבוא ואוכל לי בשר מול הפנים, יגיד לו, אני אשנא אותו, אני לא אוהב אותו בגלל שהוא לא מצליח, אני לא, זה לא תופס את זה. אני מרגישה שכל צד מרגיש שלוקחנו את הגבינה, שמזיזים לו את הגבינה, ו... והוא פשוט נלחם כמו חיה על הגבינה שלו. ומה שהכי היה חסר לי אתמול, זאת אומרת, יש לנו פוליטיקאים, יש 120 כאלה, אבל אין לנו מנהיגים. Mm -hmm. כאילו, אין את הבן אדם הזה שיקח אחריות ויגיד, העם שלי מאבד את זה, פשוט מאבד את זה, סוסים דורסים אנשים, אנשים מעבירים מדורות, ויגיד, רגע, שנייה, האחריות שלי העם הזה. אתה יודע, אפילו עלה לי בזיכרון סבא שלי, אה, אה, זיכרונו לברכה, שהוא אה, ניצול שואה. אני חושבת, אם הם היו רואים... כל הדור הזה שהיה מפוזר רסיסים רסיסים בגולה. וכמה שאנחנו לא מעריכים שיש לנו עם, שיש לנו קהילה, שיש mm -hmm. לנו... אז, אז הוא היה מפליק לנו בטוסי, כי, כי פעם זה היה, זה היה נהוג, <laughs> הוא היה... אני, כאילו אני רואה אותו כועס כה, בעיני רוחי. ופשוט חסר מנהיגים. פוליטיקאים לא... פוליטיקאים הם, הם אנשים שדואגים מהאינטרס של עצמם. כן, ואני, אבל יש גם גבול נראה לי, ונראה לי שהגבול הזה, זה מה זה רחוק מאיתנו כבר. כאילו דואגים לעצמם, דואגים לעצמם, אבל כאילו, את אומרת, רבאק, יש פה בלאגן, ביבי לא אמר מילה, מילה הוא לא אמר. זה ממש... אין uh, איך להסביר את זה. אגב, אני ימנית בדעותיי, אני בעד רפורמה משפטית. אני חושבת שהיא נחוצה. אתה יודע, הסתובב איזה הסבר כזה ברשת mm -hmm. עלילת הסבירות. שהטיעון היה שלמה חשוב שהשופטים יהיה להם יותר uh, כוח, כי הם uh, נקי, נקיים משיקולים זרים, הם באמת באים לעשות... אני לא מאמינה בזה, ואני uh, במו עיניי וידיי התעסקתי וטיפלתי וחזיתי ביועצת משפטית ששמה רגליים לרפורמות מאוד מאוד, מאוד חשובות. Uh, למשל, במשרד uh, התרבות, חשובות בעיניי, ובעיני השרה שנבחרה בסוף לממש את המדיניות שלה. Uh, אז אני בעד. שיהיה ויסות אחר, כי היום שופטים בישראל הם, הם לא אנשים שהציבור בחר בהם, הם, הם, הם אנשים שבאמת, לדעתי גם איזושהי חונטה כזאת סגורה, איזה אליטה, אני לא חושבת שצריך להיות להם כל הכוח שבעולם מקבל החלטות. יש חוסר סימטריה, אבל לבוא ולעשות חוסר סימטריה לצד השני, זה לא הפתרון של הבעיה, וזה, אני כמובן נגד הדבר הזה. אז אני רק, רק אומרת שאם היה, הייתה רפורמה, אגב, יש דברים בסבירות, כמו למשל, שאני אה, אה, לא יודעת, לנקוט באמצעים יותר חמורים כלפי אה, אה, חברי כנסת, למשל, שמתבטאים ביטויים שהם תומכי טרור. Mm -hmm. הייתי רוצה שיהיה יותר כוח, כן, כדי, אבל כדי, אני כדי חושב, לא הי... לתת להם את הכוח. הזה. שורה תחתונה, צריך פה רפורמה משפטית. צריך רפורמה של איזו. ואיך? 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 כי בצורה שזה קורה הולך. עכשיו. נכון. השאלה, איך שזה קורה עכשיו, זה צורה נראה לי מאוד לא הוגנת. Uh, וגם uh, זה יוצר בלאגן שנראה לי יהיה מאוד קשה לחזור ממנו אחורה. כאילו הרגיש לי אתמול שזה מגיע, זה כבר עבר את הנקודת רתיחה, האלימות שאת רואה בתמונות ובסרטונים הייתה ממש קשה, ממש. מצד אחד, מצד שני, אני תמיד מחפשת את איזו פרספקטיבה שאף אחד לא רואה אותה. יש משהו, אתה יודע, אני את רוב, זאת אומרת, רוב שבועות המחאה, אה, לא את הפוצצות האחרונה, אני חוויתי בחודש שמיני תשיעי. לא יכולתי לצאת, לא יכולתי להיות מעורבת, ממש צפיתי בדבר הזה מהצד, כשבדרך כלל אני מאוד... גם הייתי באיזה עולם אחר שלי. זאת אומרת, הצבתי חדר לילדה, וקניתי בגדים, וכיבסתי, באמת, הייתי באיזה בועה. והסתכלתי על הדבר הזה, ואמרתי, אה, איזה כיף, או איזה גאווה, או איזה נחת, לראות שכל כך אכפת לאנשים. כי אני חושבת שאנחנו חיים בעולם שהולך ונהיה כהה. נכון. וסף הריגוש שלו מאוד מאוד גבוה. ואנשים חיים את החיים שלהם עם החבר'ה שלהם, ועם הבר שלהם, ואתה יודע, בדעת, לא אכפת להם ממה שקורה מסביב. זה מאוד מאפיין את הישראלים, שבכל דבר מתערבים, ואנחנו ככה על זה, על זה מלינים, אבל, אבל הצד הטוב של זה, זה שבאמת לאנשים פה אכפת, ואנשים מרגישים אחריות, ואנשים מוכנים לעמוד בשמש. או, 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 או לילות שלמים ולהפגין, וזה גם באמת לא משנה מאיזה צד של המפה הפוליטית, וזה לי, כאילו, אם אתה עולה למקרו, זה, זה סימן לתקווה, כי אני חיה בעם שמאוד מאוד אכפת לו, וזה סימן טוב. זה סימן טוב. כן. רק כוונר לאן זה יוביל. טוב, הנושאים האלה <אח> קשים. <laughs> היה כמה דברים נוספים. ראית השבוע שנועה קירל ותומר כהן נפרדו? נשבר <אז> לבי. <אז> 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 כן. כן. תראה, נועה היא, היא מטאור, היא מכונה, היא בחורה מאוד מוכשרת, שתי רגליים בקרקע, אבל היא גם, גם אתה רואה שהיא, כאילו יש לה חדוות חיים, והיא כן. נופשת, והיא מבלה, והיא עושה, ויש לה חברות, ויש לה... זאת אומרת, איכשהו מצליחה לעשות הכול, עומדת עכשיו, היא באמת מניפסט מאוד מרשים של uh, עשייה. ובסוף זה גיל. שגם מערכות היחסים הכביכול באות והולכות שלה, הן מאוד מאוד ארוכות לגיל הזה. בוא תיזכר בעצמך הרגע מתוק שלי. לא היו לי מערכות יחסים יציריות עד לפני שנתיים. שבועיים, שלוש, החזקתי עם מישהו. אני חושבת שזה די סימן יפה ודי סימן מרשים לראות אותה מנהלת מערכות יחסים ארוכות, יציבות ואוהבות, ובסוף כל שנה היא אחרת, כל שנה האישה הזאת מתבגרת, היא מתבגרת בקצב כפול 20. נכון. אני מה זה סומכת עליה? כאילו, אני יודעת שהיא... היא יודעת מה שהיא עושה, והיא מאוד נאמנה. כן, נראה לי אבל גם שיש איזה רצון, גם שלה וגם סביבה, להיות מאוד ממוקדת בעשייה, ולא דברים שיקחו את הפוקוס. אני בעד. כי כשאת תרגישי, אפילו דיברת איתה על זה ברוגדים עם כוכבים, שמשהו ב... תמיד בכיתי או כאבתי את זה שאני לא נשואה, שאין לי ילדים, שכאילו, הדבר הזה של המשפחה אצלי לא קורה, וכולם כבר... מזמן מזמן שם. וחשבתי רגע, מעיין באמת. כשאת רוצה, את משיגה. כשאת רוצה, את שמת את היד ואת לוקחת ויש לך את זה. וכנראה, תראי כמה הדברים משג בכל, אה, בכל תחום בקריירה שרצית, וזה לא, כי כנראה שלא באמת באמת ויתרת על הכל והתמקדת רק בזה. זאת אומרת, בסוף הבנתי שזה אני שלא הייתי שם אול אין. וכשהיא תרצה להיות אול אין, אז לא מעניין מה יגידו סביבה, היא תהיה אול אין. ואת עכשיו עולין. אני עולין. את עמוק, זה חזק בתוך העולין. את האמת שרציתי לדבר איתך על ה... בשביל קרן שחם, אבל כאילו, מאז נפתח ה... trades קוראים לזה? ככה אומרים את זה? אני לא בטוחה איך אומרים את זה. את גם לא שם. לא. למה? קודם כל, אני לא קופצת ישר לדברים, אני תמיד בוחנת אותם קודם, גם אם כולם נסחפים, אני אוהבת שנייה רגע את ה... להתבונן מהצד ואז לקבל את ההחלטה. והריקושטים שהגיעו משם זה שזה מקום עם המון רוע. אגב, מאוד מזכיר את טוויטר. הייתי, הייתי בתקופה בפוליטיקה, הייתי בטוויטר וזה, וכל כך היה לי לא נעים להיות שם ולא... זאת אומרת, כל הזמן משהו רע באווירה, משהו במלחמות, בעקיצות, זה באמת לא בשבילי. אני יודעת להילחם, אני יודעת להחזיר אש. אבל אם הייתי יכולה לבחור, הייתי רוצה רק חדי קרן ועננים ורודים בחיי. והאינסטגרם עונה לי על הצורך הזה. האינסטגרם זה מקום של אהבה וכבוד, וב-99% ממנו, והחלטתי שאין לי בכלל חשק להיכנס לשם, כדי להוכיח מי הכי... כאילו, את מרגישה שזה מקום רעיל בשבילך מדי ה-Trades. כרגע, כאילו, שוב, לא נכנסתי בשביל, אלה הריקושטים שקיבלתי. תשמע, יכול להיות שיגיע היום שאני ארגיש שאני רוצה להיות שם, שיש לי מה לתרום שם. אני גם תמיד צריכה לפצח מה התפקיד שלי בתוך האירוע, כמו mm -hmm. שעשיתי באינסטגרם. אני לא יודעת מה, מה לפחות בעיני, בעיני עצמי, מה התפקיד שלי ב... תגיד את זה רגע. טרייטס? <laughs> <treats? laughs> אני, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, לא <laughs> יודע. <I don't know. laughs> um, אני רואה כל מיני דברים מאוד שנונים שיוצאים משם ומאוד מצחיקים שיוצאים משם. כשאני ארגיש שזה בשבילי, אני אכנס. וקרן שחם. <laughs> שבוע שעבר היה לכם איזשהו פיצוץ. תראה, זה לא... אבל זה, זה באמת ירד לקווים שהם קצת לא כל כך יפים. זה, זה לא... היא אה, או, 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 או אף אחד מש, משורת האנשים שלאורך שנים, מדי פעם, אתה יודע, אה, אני לא מזכירה אותם, אני לא מתייחסת למה שהם עושים, אני לא שופטת אותם, אני לא מבקרת אותם. I'm doing my thing. אני, אני פשוט עושה את שלי. ומדי פעם מישהו מחליט. Euh, לבקר את זה, euh, לתקוף את זה, ללעוג לזה. אז לפעמים אני פשוט ממשיכה הלאה, ולפעמים אני, אני עונה, כי אני מרגישה שאני רוצה euh, לענות לדבר הזה ולהמשיך הלאה. שנייה אחרי שסיימתי את ההודעה, המשכתי הלאה. אתה יודע מה קרה באותו יום? היה לי קידוחים בבניין, ותבור לו ישנה. וכולם אמרו לי, מה, את נראית לא טוב היום? כאילו חשבו שאשכרה, סטורי של איזה מישהי יכול להוריד לי מהמצב רוח. הילדה הזאת יכולה לעשות אותי הכי מאושרת וגם להוריד אותי לדמעות, אם שמח לה או טוב לה או כואב לה או עצוב לה. אז כל היום הייתי בכלל מוטרדת בזה, אבל לעניינו של דבר, כשאני נכנסתי לאינסטגרם, לאט לאט הבנתי איך האירוע הזה עובד. בהתחלה בכלל לא היה שם שום סחר ושום מכר. עד שהתחלתי אה, למצוא דברים שממש מוצאים חן בעיניי, והתחלתי להמליץ עליהם. בלי תשלום, בלי תמורה, בלי פשוט ממש להתלהב מה, מהדבר הזה. כמו שאני עושה על כל דבר, טיפים ותוכן, זה עוד משהו מהחיים. אה, וזה התחיל להתפוצץ, כי לאנשים האלו יש אמון בי, הן בוטחות בי. Mm -hmm. אה, ואז התחיל להגיע כסף. והמצפון שלי היה לא שקט, משהו הרגיש לי לא נוח. בסוף כל מי שמוכרת היום באינסטגרם, היא משתמשת בקהל שלה להתפרנס. זה האירוע. זה לא שהיא יצרה מוצר ומוכרת אותו. הן המוצר, הן מה שהיא מוכרת. היא מקבלת כסף מגוף שלישי באמצעות זה שעוקבים אחריה, ואוהבים אותה, וסומכים עליה, ואני לא יכולה עם זה. זאת אומרת, לי אין, אין שקט עם זה. Mm -hmm. והדבר היחיד שמצאתי בו, בעצם פתאום, פתאום הבנתי שהוא ווין ווין, זה שאם הם ירוויחו ממני גם, ולא רק אני ארוויח מהן. ואז התחילה להיות לי שיטה, אני מדבר איתך חמש שנים כבר, כן? Mm -hmm. עד, עד אירוע דניאל עמית, אף אחד לא, לא שם לב לזה. אבל השיטה שלי הייתה, אני מרוויחה מכן, אתן מרוויחות ממני. אם אתן תקנו דרכי, יהיה לכן את המחיר הכי זול שתוכלו למצוא בארץ. עכשיו זה לשיקולכן? אבל זה מה שלי יש לתת לכם. אני לוקחת את הכוח שלכם, לא רק לטובתי. אני ויתרתי על קמפיינים. אני לא יודעת לספור, זה, זה יכול להסתכם במיליונים, אוקיי? שלא היו מוכנים לתת את זה. חברת הלבשה שהציעה לי שלטים על כל איילון. לא מזמן, אבל יש שם נבחרת וכולם מקבלים את אותה הנחה. אני לא על איילון, זה באמת לא מעניין אותי. זה לי, אני לא הייתי יכולה... איך אני אסביר את זה לעצמי? איך אני אשן בלילה? אז תוקפים את זה ולועגים לזה, והסיפור עם הטיטולים היה סיפור אמיתי. כי מאז שאני אימא, אז יש הרבה, אתה יודע, איזה, איזה קהל כזה חדש שמגיע ומאוד מאוד משתף. אה, והן חושפות, אה, יום לפני זה פשוט היה לי אה, לייב עם יועצת כלכלית. איך האירוע של לידה הוא אירוע מאוד יקר, יש לך אחות, נכון? זה אה, גיסה בדרך. כן. גיסה בדרך. <laughs> זה אירוע מאוד מאוד יקר, עם המון המון הוצאות ומאוד קשה אה, לנהל אותו. וככה מדי פעם ביקשו טיפים, הבאתי יועצת כלכלית, ואמרתי, איך אפשר לצאת מהאור הזה של הלידה בלי בור כלכלי ובלי כאילו... זה. ואז ההודעות שהגיעו, זה בכלל לא בנות, של אוקיי, יש לי עשרת אלפים שקל למוצרי תינוקות, איך אני... אין להם גם את ה... כלום, הם כבר במינוס, יש בעל חולה בבית, הן ניחות, הן עובדות בשלוש... מגיע תינוק, מה... פתאום הייתי בהלם, שחשבתי שזה לא שיש להם קצת כסף לנהל, זה שהמצב של חלקן מאוד מאוד חמור. יום למחרת, עלי קמפיין פמפרס, פמפרס נתנו והתחייבו לי למחיר הכי נמוך שאפשר למכור את פמפרס בישראל. Mm -hmm. פיגוע. אני באמת יושבת עם עצמי, תקשיב, לא אכפת לי. I couldn't care less, אני עושה היום, אני עושה מחר, אני עושה בעוד שבוע, לא אכפת לי. באמת לא מעניין אותי, זה לא שעלי היה דחוף, ש... באמת שלא. ואני יושבת עם עצמי, רגע, עכשיו, אני, הן נרשמות, יש מין שעון כזה. Mm -hmm. אני יודעת שיש אלפי בנות, אתה יודע מה, 100 מהן עומד להיגמר החבילה, והן בלחץ כלכלי מטורף. ולי יש את היכולת לתת להם את זה עכשיו בזול. ואני באמת יושבת ומתלבטת עם עצמי ואני אומרת, אין לי מצב רוח, לא בא לי להתעסק בזה, בא לי לראות חדשות. אתה מכיר אותי, זה בדם שלי, אני חיה ככה. אבל וואלה, אני עושה את זה. ואני אסביר לכם בדיוק למה אני עושה את זה. כי אני יודעת שיש אימהות שפשוט נחנקות ומחכות לזה. אז אפשר להסתכל על זה בצינות, אבל אתה יודע, אמרה לי חברה, כל אחת מסתכלת דרך העיניים שלה. מי שבאמת רואה כאב של נשים אחרות, לא הרגישה שאמרתי משהו צ אבל מי שהיא באה בגישה כזאת של יאללה, אני אעשה קמפיין ואני אספר ככה או ככה, מי שרואה את זה צבוע, יש בה משהו כנראה צבוע, כי אני לא הייתי צבוע. והדבר המדהים שיצא מכל האירוע הזה, זה שהגיע להם מישהי שיש לה סופר בחינם. סופר שאתה נכנס, תדמיין, mm -hmm. תכנס לסופר, אין לה. קופה בסוף. כן, כן. והשגתי לה חיתולים, ותרמנו לה באותו יום 50,000 שקל. ו... ספקים פתאום שעובדים איתה, שלא עבדו איתה קודם, הייתה קונה. זאת אומרת, מכל הדבר הזה יצא מה זה מתוק. בסוף, רק אני שופטת את עצמי. ואני מראה לך כמה, כמה חשוב לי להיות הוגנת. אז שאני אעלה עם קמפיין ביום שאפילו לא ידעתי שזה אישה בהיריון, אני... כאילו, זה, זה רק קרה. אמרתי, אבל האם זה באמת משפיע על אותה אישה שצריכה את, את, את החיסכון הזה באותו רגע? זה חיסכון של עשרות שקלים, זה נראה לך אוקיי, אבל בשבילה זה המון. אני באתי מעוני. לי היו תקופות מאוד מאוד חשוכות בחיים. אני חיה לבד מגיל 17, מפרנסת את עצמי מגיל 17. אני לקחתי אוכל מהצבא לסופי שבוע שהייתי יוצאת. הייתי לוקחת שימורים והייתי מחביאה בתיק והייתי נכנס למטבח מאחורה מאיפה שהמשאיות ושמה לחם וזה... אני יודעת. אני יודעת מה זה לחשב פרילי 1.75 שקל. 75. אני יודעת. לא יודעת כמה הוא היום. זה משהו על... עלה אז. מאוד אהבתי פרילי. וזה נוגע לי. ומי שזה לא אמין לה, כמו שאמרתי, שתקפוץ לי. קיבלתי המון הערכה, המון חיזוקים, הן מכירות אותי. מי שלא שם, לא מבינה. לא מבינה מה קורה ביני לבינן. אבל יש ביני לבינן משהו עוצמתי, וזה בא לידי ביטוי בקופות של המשווקים בסוף של הדברים שאני מקדמת אותם, וזה בא לידי ביטוי אצלי בארנק, וזה יבוא לידי ביטוי גם אצלם, או שזה לא יקרה. את מבינה למה לפעמים כאילו, אני לא אגיד במרכאות אפילו, נטפלים אלייך? כל מיני... זה לא נטפלים, לא, לא, גם כתבתי את זה השבוע, אני, אני כוסברה, שונאים אותי מאוד, או אוהבים אותי מאוד, כל חיי, זה ממש כאילו מאוד קיצוני, אני מעוררת רגש באנשים. לא שלא בכיתי על זה, לא שלא שאלתי את עצמי לילות שלמים מה אני עושה לא בסדר, אבל אתה יודע, זה, זה, זה אני אפילו לא מבינה, אני, אני באמת, אני פשוט עושה את שלי, ואני מנסה להיות הכי טובה שאני יכולה כל הזמן. ובסוף אמרתי, אוקיי, את יכולה כל החיים... להיות אה, באיזה חוסר ביטחון לגבי האישיות שלך, ואת יכולה גם להשתמש בזה כמתנה. אז לקחתי את זה לטלוויזיה, ולרדיו, ולעיתון, ולאינסטגרם, ואני מבינה שאני מעוררת רגש, אז אני משתמשת בזה. אם זה לעזור, אם זה לעורר מודעות. תקשיב, עשיתי דברים ענקיים. מאיזה מטרידן סדרתי פסיכופת שהגעתי עד לחשיפה, ואם זה להרים את הדגל של שימור פריון, שאני ראשונה בישראל ש... דיברה על הדבר הזה, או סיפרה שהיא עשתה, ובגאווה והלכתי לכל העיתונים ולכל הטלוויזיות וכל זה. והיום יש תורים ארוכים, וכמעט כל אישה אחרי גיל 30 יום הולכת להתעניין בשימור פריון. אתה מבין את האירוע? כמה ילדים ייוולדו, כמה דמעות ייחסכו? אני מאוד גאה בדברים ש שאני עושה ושאני מקדמת. אמ� ואף אחת מהן לא יכולה לשנות את ההרגשה שלי. כאילו, אפשר לטפל עליה עד מחר. אתם לא רואים את עוצמת האהבה והחיזוק. זה עובד הפוך. ככל שהם תוקפים אותי, האנשים שמזוהות איתי מרגישות עוד יותר חיבור. ואת מבינה, אבל איך זה נראה כאילו כלפי חוץ כזה? בא בן אדם, שהוא כזה כמוני כמוך, והוא באמת משפיע על אנשים באופן מסוים, עושה אותם, כמו שאמרת, מאושרים, שמחים, עוזר להם להצליח, אבל כאילו במין כזה... כתבו את זה בכל מיני מקומות, כאילו גלימה של רובין הוד כזה, של אני עוזרת ואני עושה. אז איפשהו לאנשים זה יושב על איזה נקודה זה... כי הם צינים, והם לא מאמינים שזה אשכרה יכול להיות. אבל אני, אם אני לא מרגישה שתרמתי... הכי קל לי, פעם, בסוד. הכי קל לי לקחת את כל הים כסף שמציעים לי, להגיד להם, מה אתם נותנים, אוקיי, סבבה, לקחת את הכסף, וזהו, זה הכי קל. אתה לא רואה את... אני מוכנה להראות לך. ריבים, עימותים, פיצוצים, שיחות, צרחות. על עוד חמישה אחוז הנחה, על עוד מתנה קטנה. תעבור באמת, תעשו תחקיר, תעברו עם כל המותגים שאני עובדת איתם. מאוד קשה לעבוד איתי, בלתי נסבל. בלתי נסבל. זה הערך שאני מביאה. כאילו, מה... אחרת, מה את... למה, את... למה את עושה את זה? כאילו, מה את מסבירה לעצמך בבוקר? שמה, מה... ואת מה יכולה זה... להבין את הכעס, נגיד, של דניאל עמית באותה תקופה, אז שהיא אמרה אה, שזה לא פייר שאת מקבלת זה יותר? פוג... זה פוגע... <אם> למשווקות אחרות, או, או למי שנמצאת תחת אותה מטריה, ש... זה כנראה פוגע בכמה שקונים ממנה, כי, כי, כי עדיף את זה בהנחה. אז אני אומרת, אוקיי, תקחי את זה, ותעבדי עכשיו את על לקבל לעוקבות שלך משהו שהעוקבות שלי לא קיבלו. קחי את זה. אהבת את ה... או, או הבנת שזה עובד? לכי קחי את זה. ו ותריבי, ותעשי להם הפתעות. ואני בדיוק חוזרת מפגישה עם רנואר, הבאתי להם רעיון גאוני למשהו ממש כיף שאפשר לעשות לכל העוקבות שלי. מדהים. אוקיי? Okay? Mm -hmm. אבל לכו, תעשו את זה. אני לא אמרתי, אה, אל תיתנו לה. אני רק מבקשת שיתנו לי. אני רוצה עוד הנחה, אני רוצה עוד זה, אני רוצה עוד זה. אז את... כאילו בסוף, כל אחת יכולה לעשות את זה. כן, אבל כאילו מראה לי שאצל המשפיעניות האחרות מרגיש שהן כזה, יש איפה ואיפה, ומישהי אחת שמקבלת יותר פוגעת בהן. וזה נכון שזה פוגע בהן. <אז> אני מבינה את זה, אבל אני צריכה כאילו לבחור בין שני ערכים, או בין... אה... כאילו, אני צריכה לבחור האם לתת לעוקבת, זאת אומרת, להרוויח על גבה של העוקבת בלי לתת לה תמורה מעצם זה שהיא עוקבת אחריי או רוכשת דרכי, ובין כאילו להיות uh, סבבה איתן. והמחויבות, אין לי מחויבות אליהן, אני לא מכירה אותן, היא מעולם לא דיברה איתי, היא לא חברה מי? שלי. אף אחת מהן. אה, אף אחת <אף> מהן, אוקיי. <אף אף> <אחת אף> <מהן, אף> <אף> יש כאלו, שאני כן קצת, נגיד, מתכתבת איתם, זה, אבל אין לי, אני, אני לא מרגישה מחויבות אליהם, אני מרגישה מחויבות עצומה לקהל הזה, שבאמצעותו אני מתפרנסת את זה. אתה לא נופל לאסימון, אתה מבין? כן. שאם כולן עוזבות את האינסטגרם, כביכול, אין לי פרנסה שם. מה, צריך להעריך את זה? צריך להוקיר את זה? צריך להגיד להם, הנה, תראו, כאילו, אי אפשר רק להרוויח בלי לתת איזושהי תמורה. לא חסרה לך איזה אחוות משפיעניות כאלה שם? שמחה. שיהיו לי חברות uh, מהתעשייה, הייתי שמחה שהן היו אוהבות אותי, או לא, אני מניחה, מרכלות, ו... וכזה, כל אחת כזה רק מוסיפה לשנייה עוד איזה גרם של שנאה uh, כלפיי. זה לא נעים להיות צנועה, אבל uh, אני מעדיפה להיות משפיעה מאהובה, וזה נראה לי תקף לגבי הכל, גם לעשייה שלי בטלוויזיה וגם לעשייה ציבורית. ו... את באמת מרגישות שאני שונאות אותך? כאילו, את באמת מרגישה שהן שונאות אותך? לא הייתי, אני לא יודעת אם להכליל, אבל אני, אני מאמינה שכן. אני, זה, זה לא נאמר לי ישירות, אבל אני מאמינה שכן. הרגשה לא כיפית. לא, אבל לא, גם לא זרה לי. <אח> לא זרה לי. בסוף תמיד היו לי, אתה יודע, גם הדרך שלי על המסך, הייתי מוכרת, ב, אתה יודע, באיזה מיליה כזה של, של עיתונאים וזה, כדוברת של מירי רגב, אבל הדרך שלי על המסך... התחילה בהישרדות, ובהישרדות הייתי הכי שנואה על האי. כי אני באתי לנצח. הכי שנואה, זאת אומרת... את צפיתי בעונה הזאת ואני לא זוכר. כל הדחה, כולם עליי. ואיכשהו הם מוצאים את אחד החברים שלהם בחוץ. אני באמת באתי לנצח. אני באתי חדורת מטרה כמו שאני באה לכל דבר, ולכן הייתי מאוד שנואה, כי מה שהם אמרו לי, תקשיבי, את לא רואה אותנו כבני אדם. אני יושבת בטסטה ואני אומרת, נכון, אנחנו בשחמט, אתם כלים במשחק. והיה לי הרבה מחשבות עם עצמי אחר כך, שאני רואה באנשים פונקציות שהם לא... זאת אומרת, שהם... הם מרגישים שאני לא רואה אותם, ואני חושבת שגם אותן משפעניות פשוט מרגישות שאני לא רואה אותם. אני רואה את המטרה, וזה נכון להגיד שהמטרה שלי בתוך האינסטגרם היא לייצר מועדון צרכנות שאין לו אח ורע, ששובר את יוקר המחיה, שמביא בשורה. ובסוף אנשים נדרסים בדרך, ולהגיד שזה לא, שאני שמחה מזה, או שלא אכפת לי מזה, זאת לא האמת. אבל אני לא אשיג את המטרה האחרת. אם תביא לי רעיון אחר, אז בכיף. חשבת להוציא לא, את היוזמה הזאת החוצה מהאינסטגרם? כן. <laughs> <laughs> אוקיי. Uh, אני מאוד רוצה למסד uh, את, את מה שקורץ לי באינסטגרם כמועדון צרכנות לכל דבר ועניין. כרטיס אשראי עם אדם? אולי. דווקא יכול להיות נחמד. כן. אשראי מהפרצוף שלך, מי היה אבל מהצד הטוב. נתקלתי באיזה מימא שבוע שרציתי להראות לך, ורציתי שתגידי לי מה את חושבת. יכול להיות שזה יגיע לך, יכול להיות שלא. רואה, לא ראיתי אותו. מיין אדם לעצמה כשהיא מעלה קוד קופון אחרי פיגוע. רואים את עצמך, שמה לעצמך מדליה על הצוואר. זה לא אני שמה לי. אתה יודע שתנסה עכשיו לחפש פמפרס בסופר פארם, כנראה שאתה לא תמצא. אז זאת אומרת נגמר הפמפרס בסופר פארם? הם ממלאים כל יום מחדש, אבל באותם ימים נגמר הפמפרס בסופר פארם. אתה יודע מה התשובה של זה? הם היו מאוד צריכות ומאוד העריכו את המחיר הזול שהם קיבלו. והן, בסוף, הקבוצה שאליה אני מתייחסת ולא, אני לא יודעת... אותו צייצן ווטאבר. לפחות בחרת תמונה טובה. יש את התמונות. אני מאוד גאה במה שאני עושה. כאילו, עם על לשים לעצמי מדליה, אני מאוד מאוד גאה במה שאני עושה. זה לא שובר אותי. בכלל לא. זה תשמעי כאילו את, אני חושב שאת רואה את עצמך במקום מאוד מסוים ואני מבין את המקום הזה ויש אנשים שרואים אותך בצורה אחרת גם כל מיני נקרא לזה מראות אויבים כאלה של לחלק את קצת פוגעת בעבודה כשאת מקבלת את ההנחות וחלק רואים שעובד לך טוב ושאת מצליחה ולא לא לכולם זה נוח ונעים המקום הזה. אני לא עושה הכל יש הרבה דברים שאני לא טועה למשל למרות שאני <laughs> מאוד הייתי רוצה <laughs> אני. מזדמנים לי דברים, אגב, זה מאוד דינאמי כאילו בחיים שלי, אבל מזדמן לי פתאום להרגיש שאני ממש טובה במשהו ואני פשוט all in, ואני עושה אותו, ואני רק משתפרת בו, ואני משפרת ומשפרת אותו, ו... ומי שמרגיש שהוא לא מספיק טוב במה שהוא עושה, או שלא מצליח לו, יש לו שתי ברירות. למצוא משהו שיהיה יותר טוב בו וייתן לו סיפוק, והוא ירגיש שם חוויית הצלחה, או להשתפר בדבר הזה שהוא מנסה לעשות עכשיו. אני חושבת שאם הייתי אה, מרגישה בנונית באינסטגרם, או, או שזה לא תופס לי, אז הייתי עושה אחד משני הדברים האלה. מה שאני עושה, אני, אני פשוט משתדלת לעשות את זה מצוין. אין לי, אין לי מה לענות לך ל-50 אחוז שסולדים ממה שאני עושה. אני לא יכולה אבל אה, להתרכז בהם. זה מחליש, זה מוציא את הרוח למפרסים. יש בסוף... אה, באינסטגרם זה לא סוד, את עושה שם הרבה כסף, הרבה שת"פים. למה צריך את ההקדמה כמו שכילו... ביוגה שכאילו... ב... בי... ביוגה? ביוגאיה, סליחה. ביוגאיה זה נקרא? כן. <laughs> ביוגאיה. אתה תכיר את זה מקרוב. אני מכיר את זה מקרוב. אז אה, כאילו למה צריך את, ה... את האובר הזה בסוף? מה כאילו... זה אובר? כאילו איזה מין 1 אה, אה, פלוס 1 שעשית אז. מה? מה? זה הדבר הכי מדהים שקרה בשוק הגזים בישראל. אוקיי. <laughs> okay. תקשיב, זה מוצר יקר להחריד, ברמה שבאמת הרבה מאוד לא יכולות להרשות, כי זה בקבוק כזה קטן, חמישה מיליליטר, זה, זה כמה טיפות, כן. Okay. ועולה 120 שקלים. אתה מבין את האירוע? נגיד, טיטולים עולים, לחודש עולים 30-40. Mm -hmm. תבין, זה אירוע מאוד מאוד יקר. אוקיי. Okay. אין עליו אה, הנחות. הכי הרבה שנתנו זה נגיד בקבוק קטן של שני מיליליטר, ליטר, אתה יודע, במבצעים האלה של כל האפנינגים של הבייבי וזה. ואני רציתי זול, זול ממש, ו ואמרו לי, טוב, מה את רוצה? אמרתי להם, אחד פלוס אחד, אמרו, אוקיי, אז אי אפשר לשלם לך ואי אפשר לתת לך אחוזים, כי את בעצם גומרת לנו את כל הרווחיות. אמרתי, אוקיי, אני עדיין רוצה את זה. וזה היה מדהים. אמהות כל כך שמחו. אגב, יש לי חברה שהייתי אצלה שבוע שעבר, היא גם uh, הפכה לאימא, והיא אמרה לי, קניתי את הטיפות האלה של מעיין אדם לגזים, אבל היא אומרת, שמע, מצד אחד זה נורא נורא יקר, מצד שני, אני גם לא יודעת שזה באמת עוזר, כי כאילו יכול להיות שכבר התינוק, התינוק בשלב שעברו הגזים. את, אז אני מבקשת שתשים פה כתובית, עד שזה ישודר, היא כבר, היא כבר אמורה לדעת, הנה, היא צריכה לתת בו כל יום באותה שעה, החיים שלי ממש התחכו לפני ואחרי. <coughs> וצעקות, ובכי בלילה, והתפתלו אותי, הייתה כמו זחל. זה מגיל אפס? כאילו מה... קודם כל, חברה שלי טובה, מעין שרג, אולי אתה מכיר, מכיר אותה, היא עשתה <coughs> לי את זה ברשימת קניות חובה ללידה. עכשיו, כתוב רק מגיל חצי שנה, שזה בולשיט, אני תרצה להרחיב לך, אני לא יודעת כמה זה רלוונטי למאזינים שלנו, <coughs> ולכן לא השתמשתי. ואז באמת הגזים היו נוראים, והיא אמרה לי, מעין מגיל יום נתתי לו, תתני לה. <coughs> ונתתי, ואפילו לא שמתי לב לשינוי שהיה. זה נגמר, והפסקתי לתת, נגמר לי הבקבוקון. פתאום שלושה ימים, היא לא ישנה והיא צורחת וזה. ואני מנסה להבין מה קרה, ופתאום אני קולטת שהפסקתי לתת את ה... אמרתי, יכול להיות, חזרתי לתת... את איזה גיל תתני זה? גיל 30? לא, הגזים עוברים כפרה, בקרוב, ואז מתחיל שיניים, זה כל גיל והחוויה שלו. בוא נדבר קצת על יובל. בוא נדבר על יובל. חתית. חיים <laughs> שלי. <laughs> הוא נראה טוב מאוד על השלטים ברחובות איפה שנצא לי להיתקל. הוא יותר יפה מבפנים מאשר מבחוץ, תבין. וואה, אז ש... ממש יש ממש אישיות שם. <laughs> כן, כן. <laughs> וגם אני רואה שהבת שלך דומה לו, כאילו, ילדה שלכם. היא שיבוט של הבכורה שלו כרגע. 아, okay. אז משהו שם בגן היא מאוד חזק. אומרים שזה אבולוציוני, שהילדים שהיה... קודם כל דומים לאבא, <laughs> כדי שיידעו שזה... ש... שזה שלו. אז מה, את מריצה אותו עכשיו לראשות העיר? אני לא מריצה אותו, הוא מריץ את עצמו. הוא רץ, אגב. יובל רץ שלוש פעמים בשבוע לפחות, 15 קילומטר לכיף שלו בבוקר. לאן הוא רץ? למה? למה למה אתה לא שותה קפה עם עיתון בכיף שלו? הוא בא מהפוליטיקה. הוא בגילי כבר היה חבר כנסת, וזה תמיד בער בו, וגם כשהכרנו, אני ידעתי, כי זה נאמר, כל פעם שהיה לנו איזו שיחה עמוקה על החיים הזה, ממקום של כאב הוא היה מדבר, שהוא מיוסר, והוא מתוסכל, והוא לא איפה שהוא רוצה להיות. וכל פעם שעולה איזה נושא פוליטי, וכל פעם שצפה איזה בעיה, אפשר להסביר את החיידק הזה, זה בוער. עכשיו אני, אחרי שהייתי שם, עם אקדח לרקה לא חוזרת. כאילו, באמת. לא חוזרת לפוליטיקה בחיים. אני יודעת שישדרו את זה, בעוד 20 שנה שאולי זה, אבל אני מרגישה שיש לי יכולת... להעביר מסרים ולהשפיע ולעשות דברים אפילו יותר מחבר כנסת זוטר בתוך הכוח שיש לי היום בתקשורת בכלל. אבל זה מקום רע, זה מטונף, זה משחית את ה... זה זווע. קיצור, אז לא הבנתי למה הוא כל כך רוצה את זה, אבל היה ברור לי שהוא הוא רק... הוא... הוא... זה עניין של זמן וזה יקרה. אז למה לא נגיד לכנסת ודווקא כן לראשות עיר? אני חושבת שגם, מאוד סביר לי שזה יום אחד הגיע לפוליטיקה הארצית, אני חושבת שהוא שייך לשם, אני מאוד הייתי רוצה שהוא יהיה שם, כמו שאמרתי לך, חסר מנהיגים. הוא גדל על ברכיים של שרון, הוא בפוליטיקה מגיל 20, הוא נפצע בצבא ונכנס כבר למשרדי הממשלה בשלב מאוד אה, מוקדם, ועשה מביקור האפיפיור ועד, אה, כאילו, תפקיד מאוד משמעותי במועצה לביטחון לאומי, הוא בן אדם עם רקורד מ, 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 מרשים זו מילה קטנה. אה, אני חושבת שהוא הרגיש שיש איזה ואקום. בתוך תל אביב, שיש ראש עיר שבאמת עשה כאן שנים מצוינות, עשה נפלא לעיר, אבל משהו מתחיל להתעייף ולהישחק. וזה נכון לכל תפקיד, אחרי 25 שנה, לבן אדם כבר אין את הדרייב, הראש לא מתפוצץ מרעיונות. וליובל יש את זה. מצד אחד, מספיק ניסיון ורקורד, מצד שני עדיין זורם בו משהו מאוד צעיר וחי. תשמע אותו מדבר, תזמין אותו ותשמע את הרעיונות ואת הטכנולוגיה שהוא רוצה להכניס, מרמזורים ועד... אז אני חושבת שזה מאוד מדויק. זאת אומרת, הוא האיש הנכון בזמן הנכון במקום הנכון. מה הסיכוי שלו להיות ראש עיר? סיכוי טוב מאוד. את חושבת שאת, עם הכוח שיש לך, יכולה לעזור לו להביא קולו? אני אעזור בכל כוחי. למה לא? אני אעזור לו בכל כוחי. אני מאמינה בו, אני חושבת שהוא הדבר הכי טוב שיכול לקרות לעיר הזאת. ואתה יודע, להנהגה בישראל בכלל, ee, ואני אעזור uh, בכל כוחי, כן, למה לא? את רואה את עצמך בתור אשת ראש העיר. <laughs> זה מביך, זה מוזר, אני גם לא יודעת מה זה אומר <laughs> עד מה הסוף. התפקיד, ما, מה התפקיד, כן. מה עושים? אבל זה מגניב אותי, כי, כי, כי אין תפקיד כזה באמת היום, זאת אומרת, אלא אם כן אני טועה, אשתו של רוני, אין לה... מגיעה לא מגיע, לא מגיע כזה לאירועים רשמיים, תמיד מגיעה איתו לכל מיני כזה אירועי תרבות, כזה ביחד. אז, אז כמו שדיברת על ה-tethers, אז גם כאן, זה לא שאני, ביום שאחרי שהוא ייבחר, אני פתאום איזה. אבל אני אתחיל ללמוד, ואני אבין מה אני כן יכולה לעשות, אם זה עמותות או ארגונים. אתה יודע, בצד הזה של ה... אולי פתאום כן יהיה לי איזה כוח להשתמש בו, והוא... יכול להיות, כאילו, לא, לא פוסלת את זה, אבל זה לא איזה משהו שאני מבינה מה הוא הולך, איך הוא הולך להיראות. אני ביקשת לא לעשות בושות. <laughs> תראי, <laughs> uh, מה הוורטהיימר, כשאסף הפך להיות שר uh, תיירות, אז uh, הייתה תמונה מפורסמת בלשכה שעשתה שערה שהיא... שערה <laughs> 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 מטופשת ומיותרת, uh, אני משוגעת על מה היה, אני חושבת שהיא היא, היא חן וטוב וקסם, והיא מפזרת פרחים בעולם, והכניסה גלם, ו... ו, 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 ו איזה, איזה כנות וכן כזה לתוך תפקידים אפורים משעממים מבוגרים וטרחניים. אני לא מבינה מה, מה רצו ממנה, אני אהבתי את זה, אהבתי את כל מה שהיא עשתה. זהו. תראי, בגדול, כאילו, כשמסתכלים עלייך ועל יובל, היה כאילו הגיוני גם מאוד שאת זאת שתלכי לפוליטיקה. כן. אבל את תהיי האישה שלצד, זה קצת המקום שנראה לי את לא רגילה אליו. עם יובל זה... עם יובל אני אף פעם לא מגילה, הוא... זה נשמע שמלץ כזה, אבל הוא מאוד מעצים אותי. כאילו, את נמצאת עם מישהו שהוא הוא ענק, הוא מרשים, יש לו יכולות, ויש לו רזומה, והוא לא יורד ממך בכלום, אבל הוא נותן לך תחושה שאת ענקית, ושהוא מעריץ אותך. אז כאילו, אני חושבת שזו פעם ראשונה במערכות יחסים שבכלל, אני לא מרגישה את איזה מלחמת כוחות כזאת, שהיא בכל מערכת יחסים, אגב, גם כשאתה לא בפון ואתה לא זה, יש איזה כזה... עם יובל צוות, זה כאילו צוות, אנחנו לוקחים משימה ואנחנו הולכים ביחד. למשל ברוקדים כוכבים, עבדתי, באתי לכזה חמש-שש שעות בלילה לישון. נכנסתי ב-1-2 ויצאתי ב-6-7 בבוקר. הוא עשה הכל, כביסות וכלים ודאג לבית וקניות ואוכל ו... טוב, זה היה שקר. יובל לא יודע להכין סלט אפילו, בקושי, <laughs> אבל... הזמין את הקניות, או הזמין מהוולד שיהיה לי כשאני חוזרת. אז, אז היה לי על מי להישען. ידעתי שהכל יעמוד והכל יקרה והכל יהיה בסדר, ואני רוצה לתת לו את החוויה הזאת עכשיו. אתה יודע, יש תינוקת בבית, יובל, אין אותו. כל היום חוגי בית, ופגישות, ואסטרטגיה, ועם אנשים משפיעים. זה ו בסדר ו לך? זה לא רק שבסדר, כשהוא התייעץ איתי, אם יכול לעשות את ה-all-in שלו, אמרתי לו, עליי. עד ה-31 באוקטובר, עליי. לא הבנתי מה אני אומרת. <laughs> <laughs> אבל כן, הורדתי ממנו הכל. יש משהו מאוד קשה בלהיות איש ציבור, וגם האנשים שלצד האיש ציבור, כי הם תמיד חוטפים, תמיד בקו האש יחד איתו. אבל בגלל שאני רגילה, זה יהיה לי פחות נורא מה... כאילו, זה יהיה לי פחות... זה... אני כבר רגילה. פשוט רגילה. יש לך אה... באינסטגרם, כאילו, קהל תל אביבי שהולך להצביע, ואת יכולה... יש לי דבר אחד שאני חוששת ממנו. Mm -hmm. בגלל שאני מאוד אהובה ומאוד צנועה, אנשים יכולים, כמו שהשליכו עליי את, את, את מירי, או אנשים ממש שנאו אותי, כי הייתי הדוברת שלה, עוד לא החליפו איתי מילה, עוד לא הכירו אותי. יש מספיק סיבות לשנוא, אתה יודע, מהיכרות, <laughs> אבל הם שנאו על... ש, שמישהו יחשוב ש... אתה יודע, או, או לא ייתן את הקול שלו ליובל, למרות שהוא ראוי כי הוא הבן זוג של דבר אחד שאני חוששת ממנו. האם יש לי... אני, אני עוד לא יודעת. תעשי סקר. יהיו סקרים. <laughs> תראה, היה סקר, האמת שמאוד הפתיע אותי, אה, באחד מאתרי הבידור, אה, ששאלו בן חולדאי ליובל, ויובל ניצח בפאר. יובל <laughs> ניצח <laughs> בפאר, במדיום ארצי. כן, אבל, <laughs> אבל, זה, זה היה אבל זה גם קהל מפתיע? מאוד ספציפי ברשתות החברתיות, זה לא הקהל הפעיל של כזה 40 פלוס, זה קהל מאוד גדול. בתל אביב, אגב, הצעירים התל אביבים ממרכז תל אביב פחות הולכים להצביע, פחות משמעותית, מצביעים אנשים מבוגרים מצפון העיר. אגב, גם בבחירות הארציות הם פחות מש... מצביעים. העיקר למלא יה... את הכבישים זה אחרי, יה... זה, אחרי את זה. זה יהיה <laughs> האתגר של יובל, להביא את האנשים האלה, כי הוא עובד <laughs> בשבילם, <laughs> כדאי להם. וואי, מעניין... מעניין מה יהיה, 31 באוקטובר, אנחנו מחכים. <laughs> מאוד מחכים. <laughs> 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 עכשיו... הפעם הקודמת, האמת שכבר התארחת פה בטלפון, זה היה, את זוכרת, בעקבות המופע שפתחת, שעשית סולד חל התרבות, פעמיים, בשעה. האמנת שזה יקרה? היכל התרבות, סולד-אאוט? כן ולא. 2,500 מקומות, זה מטורף. אני זוכרת שנכנסתי, בדקנו כמה היכלים, רציתי לעשות את האירוע הזה, בדקנו כמה היכלים, אחד עם 800 מקומות, אחד עם 1400 מקומות, וקראו לנו גם לראות את היכל התרבות, וכאילו זה היה נשמע מופרך, כן, לפעם נכנסתי לראות. ומה וה... שקרה לי פה, כשנכנסתי ודמיינתי את זה קורה, כאילו באותו רגע אמרתי, אני עושה את זה. אני לא יודעת איך. אני רוצה את זה, ואני עושה את זה. ותחזרי לעשות את זה. הפעם הבאה תהיה... צריכה לגדול. זאת אומרת, קיסריה... קיסריה. קיסריה או... למה מ... לא? בראשון לציון. בר, למה מקרה? לא? למה <laughs> לא? אני חושב <laughs> שאם <laughs> אתם קראי <laughs> קיסריה, אנשים <laughs> יגיעו לקיסריה. למה לא? אם, שוב, את נותנת להם הצעה אטרקטיבית, ואת עושה להם ערב כיף. היו, אגב, הרבה בעיות בדיעבד, שלא יכולתי לחסות אותן. אתה יודע מה קרה? בכל האזור סביב וכל התרבות, כולן היו בפקקים, כולן נתקעו בתנועה, כולן סבלו, הן מגיעות לאירוע מזיעות, והן גם סובלות כל הדרך הביתה. זה לא משהו שבכלל יכולתי להעריך או לשער אותו. אז זה, לא ישנתי בלילה מזה. כאילו, מרוב... אמרתי בפעם הבאה אני צריכה לחשוב גם על הדברים האלה. טוב, אם יובל ירושי הוא יכול לעשות את התנועה פשוט. כל הרמזורים לחיי התרבות הכל ירוק. תקשיב, הוא כזה פלס, אמרתי לו, תקשיב, בואי נדבר רגע על קוד מעיין בארנונה. קבל ויז'ן. אני לי את עם שלך. האמת שזה יכול לעבוד, למרות שארנונה בתל אביב לא כזאת יקרה. מה אתה אומר? כן? כמה? ארנונה בתל אביב היא הכי יקרה. ממש לא. תראה, גם أو, הכסף הזה וואו, נכון להיום. הכסף הזה נכון להיום הולך ל... תקשיבי, אני שילמתי, כשגרתי בתל אביב, שילמתי 500 שקל ארנונה גג בחודשיים. נו, לא, על דירת חדר הייתה לך בטח. לא, מלונה. ממש לא. גרתי בדירה אה, שלושה חדרים, דירה גדולה ברחוב נחמני, כאילו, הכי במרכז. 500 שקל. איפה? היום, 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 אני היום. גר בחיפה. אוקיי, גר על הכרמל. כן, עברת לחיפה. <ש אני משלם 1,100 שקל בחודשיים על דירה לא באזור הכי יקר בחיפה, ממש לא באזור הכי יקר, אזור טוב, אזור אחלה אזור, דירה 80 מטר כל חודש, ויש לי חברים שגרים באזור הטוב, שם יש לנו עם 1,700, 1,800, אז חיפה אוכלת את תל אביב בלי מלח בארנונה, ולנו יש חזירי באב. אז אני אעשה קודק, אז זה אתה משלם. זה לכם, על זה אני משלם. אז את מתכננת... אני רואה עכשיו את חזרת לרדיו, מה עוד את הולכת לעשות בקרוב? אני אחזור לטלוויזיה בפורמט אה, כזה או אחר. איזה? אני ביקשת כבר הרבה שנים, אה, ואני מרגישה מאוד מוערכת שם, אה, והם תופרים לי חליפות, לפעמים אישיות, לפעמים משלבים אותי אה, במה שיש, אה, והם יודעים שאני מסיימת אה, ממש בימים אלו אה, חופשת לידה, ושאני רוצה לחזור. אני פנויה. והם... וזה יקרה, זה יכול לקחת חודשיים וגם חצי שעה, אני באמת לא ממהרת. זה צריך להיות בול. אה, בול מתאים. אין באמת, אה, אני אגיד את זה במרכאות, אין באמת ערך למה שאת מרוויחה שם לעומת מה שאת עושה לבד, כאילו שאת באינסטגרם שלך. ערך לא נמדד בכסף. ערך לא נמדד בכסף. כן, okay, בגלל זה אני אומר, במרכאות. יש לזה ערך אומר, עצום, במרכאות. עצום ואדיר לנוכחות על המסך, ויש ערך אדיר בתוכנית הרדיו שלי, ויש ערך אדיר גם במה שאני עושה באינסטגרם. יש דברים שהם... הכסף שם זורם, או, או שאין בהם פרנסה בכלל, אבל נגיד רדיו, אני אכנה איתך. אני עושה כל... רדיו חזרתי, דבר ראשון מחופשת הלידה חזרתי לרדיו. זו עבודה שהיא ממש... ממש כמעט בחינם. אבל היא הראשונה שחזרתי אליה, זה מקום שאני בחיים לא אעזוב אותו. יום שישי בבוקר, לא הרבה מהם היו מוותרים על ימי שישי בבוקר שלהם. Mm -hmm. אתה יודע, לקום, להיות בבית קפה עם חברה. אני מוותרת כל שבוע. זה האהבה שלי, זה הפשן שלי, זו תוכנית שאני עושה בה מה שאני רוצה, היא תוכנית חברתית, והיא מאלפת, ואני נהנית בה. אין בזה כסף בכלל, בכלל, בכלל. אז מה? זה לא... ערך... הוא טוטה. עכשיו, אני לא ממליצה לעבוד בדברים שרק עושים לך טוב בנשמה, כשבסוף, כשאת סוגרת החודש רע לך ואין לך את לקנות את הדברים שאת צריכה. אבל גם מרדף אחרי כסף הוא לא... הוא לא, הוא לא מסב אושר, הוא לא... ככל ש... אני לא יותר שמחה היום שיש לי כסף מש, משהייתי לפני עשור שהייתי ענייה. אבל יותר קל לי. אגב, כאילו יש משהו ב... בעיקר סביב נשים, שכתבו לי את זה פעם, תהי, את צריכה להיות יותר צנועה. לא. אה, צניעות לא תזיק, סליחה, זה היה המשפט. צניעות מאוד מזיקה. כי לפחות איך שאני גדלתי, אז לימדו אותי להיות בשאיפה להצליח, אבל אף פעם לא לימדו אותי בשאיפה להתפרנס, לעשות כסף, להיות ברווחה כלכלית. זה לא משהו שדיברו עליו בבית, זה לא משהו שבכלל בתהליך החברות הישראלי מישהו מקדם. ונורא בא לי לקדם את זה. בא לי שנשים ירדפו וירצו כסף. כי כסף הוא המפתח לעצמאות. מה זה עצמאות? זה אני יכולה לבחור לבוא לפה היום ולשלם למטפלת. אני חופשייה. אני יכולה לבחור להיות עם אותו בן זוג או לעזוב אותו בלי שאני אפחד שלא יהיה לי בית. אני חופשייה. אני יכולה לבחור מה שאני רוצה. אני יכולה לבחור לעבוד פה או לא לעבוד פה או לעבוד עם החברה הזאת או לא לעבוד. כסף נותן חופש. ומי כשאת צעירה, זה, זה משהו שאת שואפת אליו, גדלים הסיכויים. ש שיהיה לך את זה. אין לי מותגים, אין, לא, אין לי איזה תיק של... זה לא מה שמושך אותי. מושך אותי הידיעה שאני חופשייה לקבל אה, החלטות. אה, אני זוכרת שהגעתי למירי, והיה לה סכום להציע לי, כי שרים יש להם נגיד סתם 100,000 שקלים לכל הצוות שלהם. והם צריכים לחלק, נותנים להו 10 ולהו 15 ולהו 20. היא כבר חילקה את העוגה. באתי לקבל את מה שנשאר. ואבא שלי אמר לי, אמא שלי אמרה לי, יאה, איזה יופי. ואבא שלי אמר לי, לא, תבקשי 20 אחוז יותר. תמיד. לא משנה מה מציעים לך, תבקשי 20 אחוז יותר. אמרתי לו, אבא, לא תיקח לי לעבודה. מה היא צריכה? תיקח מישהי שמסכימה. וזאת חשיבה של אישה, גברים לא חושבים ככה. נכון. אמר לי, לא רק שהיא תיקח אותך, היא תאריך אותך יותר. היום אני מבינה את זה. כשאני מעסיקה אנשים, אני מבינה שכשמבקשים ממני יותר, אני כזה, הוא יודע מה הוא שווה, הוא כנראה ממש שווה. וביקשתי 20 אחוז יותר, לא היה לה לתת לי. וברגע הראשון שמישהו עזב את הלשכ ונתנה לי. אז למדתי מהאירוע הזה לחשוב כמו, סליחה, לחשוב כמו גברים. לשאוף, לרצות, להרגיש שמגיע לי, וליהנות מהחופש של זה. אז תמיד כשאומרים על המשפענות, יאללה, עוד שתה, עוד כסף, עוד זה. נשים שחותרות להתפרנס, אני עפה עליהן נקודה. פשוט השאלה ממה. ואם את שלמה עם זה, ואם את אוהבת את זה. אני לא יכולה להתפרנס. מבלי לתת תמורה, בהרגשה שלי, זהו. כן, אבל uh, כל העניין הזה של uh, לתת תמורה ושהמותגים, uh, אני אגיד במרכאות, מתגמשים וכאילו ובר... מפסידים בשבילך, הם לא באמת מפסידים בשבילך, תמי... הם... הרי בסוף מש... יש להם רוח. רואה... משוחקת להם את הרווחים uh, באופן מאוד משמעותי. <laughs> מאוד מאוד <laughs> משמעותי. כן? כן? כן, כן, אין. תקרא, זה מאוד אז תלוי. אז למה זה שווה להם את זה? זה מאוד תלוי, כי... הם יכולים למכור <laughs> במחיר מלא, ואנשים, יכול... את, אנשים... החול... את החיתולים בסוף, אנשים יקנו כך או כך, זה משהו שצריך. Yeah, אבל הם יכולים במותגים, הם גם, יש גם מודעות ויש מיתוג ויש איזו הזדהות עם, uh, עם uh, מוצר. אתה צודק, שזה, זה הכי כואב, לכן אגב, אתה יודע שנגיד מזון תינוקות, הרבה פעמים הסופרים מוכרים בהפסד. הם מפסידים על זה כסף, הם קונים את זה ביותר, ו, ו, ולמרות שזה יקר, הם מפסידים על זה כסף, כי הם מביאים ככה את האימהות לתוך הסופר. אז הם מפסידים על המטרנה, אבל זירו uh, וגבינה צהובה וזה, ושם הם uh, מרוויחים. אבל הם יכולים למכור 50 בלעדיי ברווח של 2 שקלים, והם יכולים למכור 200 מ ברווח של שקל. אז הם מרוויחים על כל מוצר פחות, אבל בלונגרן הם מרוויחים. רמי לוי עשה ככה, הפך לאימפריה. עוף בשקל. הוא לא, הוא הפסיד על העוף, כן. אבל הוא הכניס את האנשים לסופר. נכון. אגב, גם זה. יכול להיות שאני נותנת איזה מוצר, שאני אישית התחברתי למוצר, שאר מוצרים נחמדים, אבל יש שם משהו ספציפי שאני ממש אוהבת, ובעצם בעצם, הם, הם נותנים לי אותו במחיר רצפה, כי הם מבינים שיהיה טראפיק לאתר. ואז הבחורה שקנתה את המוצר שאני שלחתי אותה לקנות, יכול להיות שהיא תתעניין בעוד דברים. הם לא פראיירים, בוא לא נתבלבל. הם יודעים מה הם עושים. אבל הרווח שלהם על כל מוצר נשחק משמעותי. מה הייתה עד היום המכירה הכי מטורפת שהייתה לך? מבחינת כמות שאמרת, וואי, לא חשבתי שאני אמכור כל כך הרבה מהדבר הזה. אני לא רוצה להביך את החברות, כי אני גם חושפת... אבל אתה יודע שזה כמעט על כל דבר? זה ממש כמעט על כל דבר. כשאני מאמינה, ואני עפה על זה, ואני מורידה את המחיר לרצפה, ואני נהיית מאוד... עם ערך, כי זה גם משהו שממש צריך, והוא גם ממש טוב, והוא גם ממש זול, זה מתפוצץ. זה, זה בדרך כלל, זה זה אלפים, אלפים רבים, בדרך כלל. של מוצר מסוים. כן, אחד. אני זוכר שפעם, לא זוכר עם מי דיברתי והוא אמר לי, הפסקנו לעבוד עם העניין אדם כי היא רוצה יותר. Mm -hmm. הפסיקו לעבוד איתי, הפסיקו. אבל הם באמת חלק חוזים, זה מה שאני אומרת, ש... ש... זה כל כך מרגיז אותי שהם אומרים, היא רק, היא, היא רובין הוד. אני אראה לך את הסכומים שוויתרתי עליהם. אני לא רוצה להביא לך מותג, אבל אני בשנה האחרונה ויתרתי על, על חוזים של, של מיליונים במצטבר, באמת. אני לא רובין הוד, אני לא פייה טובת לב, אבל זה לא בחוקים שלי. יש חוקים, מצאתי את המשבצת שלי, זאת המשבצת שלי. אני אה, באמת לא רוצה להיכנס, כי אני, אני לא רוצה את זה בשביל החברות, אבל החברות האלה יודעות טוב מאוד. שהם בסוף, זה, זה כזה מצחיק, כאילו, כל אחת אחרת הייתה לוקחת, ועלה יורדים. כל אחת אחרת הייתה לוקחת. נותנים לה לו 70 אלף שקל בחודש, 80 אלף שקל בחודש, 100 אלף שקל בחודש. מי לא תיקח? אני לא לוקחת. ואף אחד לא יודע את זה. אני לא עולה בסטורי ומספרת, הנה, תראו, ויתרתי על 100 אלף שקל כי לא נתנו לי עוד 5% הנחה. אבל זאת האמת, וזה מפוצץ אותי, אבל אתה יודע מה? אני יודעת האמת. ולכן אני רואה את התגובות האלה, ואני... מסתכלת עליהם בשלנות, ואומרת, בסדר, אני יודעת האמת, אני אשנה עם יוצאים בלילה. אבל זה, שוב, כמו, מי היה מפסיד מיליון שקל? או מיליונים, או עשרות אלפים, זה כאילו, אנחנו חיים במקום כל כך יקר. זה לא, זה... קודם כל, זה תמיד חוזר אליי בריבוע. כשאתה הולך עם איזשהו צו מצפון, כשאתה, יש לך דרך, כשאתה יודע מי אתה, זה חוזר לך באבו אבו, -אבו -אב. זה בסוף, ויתרתי על הקמפיין הזה, קיבלתי, הכנסות הרבה יותר גבוהות מקמפיין אחר, שכן נתנו לי את החמישה אחוזים. בסוף זה חוזר. אני גם, אני, אני באמת באינסטגרם, צריך להבין, יש סכומים שהם לא... אם הייתי, אם הייתי צריכה את זה לעוד טיטולים לילדה שלי, או למטרנה וזה, והייתי במ... אבל זה באמת בין הרבה להרבה. אז אני מבטא, אני לא צריכה כל כך הרבה. אני לא צריכה את כל הכסף הזה. אני לא זקוקה לו. אני באמת... כשאני נכנס לקמפיין, זה לא מצמא לכסף, או, או אני זקוקה לו, או שיש לי איזה חזירות לגבי איזה אוטו אני רוצה, איזה... אני לא זקוקה לזה. אני מרוויחה מספיק. עכשיו, אם זה משרת את המטרה שלי, את, ה את המשבצת שמצאתי לי בחיים, את הייעוד שלי מול הבנות האלה, את המועדון צרכנות הזה, איזה יופי. ואם לא, אז לא. זה, זה, זה לא שעוד כסף יעשה אותי יותר שמחה. להפך, זה משחית. כשאת מעלה קמפיין, כשאת יודעת שהוא לא מספיק טוב, שהוא הנחה לא מספיק טובה, ויש לי, זה פשוט קרה לי. לכן אני לא, לא מרשה לעצמי, אתקרבי שם. אני לא יודעת להסביר מה זה עושה לי, זה גומר אותי. פשוט גומר אותי. מרגישה ש, ש, שאת משחטת. לוקחת משהו שלא, שלא שלך. מושחתת, מגעילה. כן. כן. כאילו, כאילו גנבת. כי בסוף יש פה 300 אלף נשים שהשתמשתי בהן, חייכתי, הראתי את הבת שלי, שימחתי, נה נה נה. מה יצא להם מזה? מה יצא להם מזה? אם זה אצלי עולה 20 שקל ושם עולה 20 שקל, מה יצא להם מזה? Mm -hmm. זה מכוער, אני לא יכולה. אבל זה עדיין הנחה. <laughs> את רוצה יותר, פשוט יותר. מאוד. <laughs> <laughs> אני, רוצה, אני רוצה להיות בכל מה שיעלה אצלי, זה רק הצלחתי לכמת את ההצעה הכי טובה בישראל. לא כרגע, לא מול משפיעניות, לא, אני לא נלחמת רק במה נותנים לאחרות. זה לא הפרמטר שלי. אני, אני שואלת, אני רוצה דוח של כל מבצעי נובמבר של המותגים שעבדתי איתם. יהיה לי יותר זול מנובמבר, נובמבר זה תמיד המחירים הכי זולים, אני רוצה יותר מנובמבר. תקשיבי, אני, אני יודעת מה אני עושה. כי בסוף לבוא ולהגיד, כשכל העולם הרי מחפש אותך, לבוא ולהגיד זה הכי זול, זה לקחת ריסק. Mm -hmm. היום גם אני מוצאת ערך בלהיות זול כל הזמן. נגיד, בחיתולים זה האירוע. עכשיו, זה סופר כלשהו, החליט להוריד, למכור בהפסד, אין איך לשלוט בזה. אבל הן לא צריכות לחכות למבצע, לחפש את הקופון הזה. אני עושה להן נוח, יש בהיילייט אצלי תמיד במחיר הזה. את נכנסת לסופר פעם, אין, סליחה, אין איזה מבצע יותר אטרקטיבי. יש לך אצלי. זה תמיד שם בשבילך, זה גם שירות ללקוחה. מה השאיפה שלך בתחום הזה? בתחום הזה? אני רוצה להיות, אני רוצה למסד את זה כמו אדון צרכנות, אני רוצה להילחם ביוקר המחיה, אני רוצה לשבור לשוק הזה את הידיים ואת הרגליים. הכל נורא נורא התייקר, הכל נהיה בלתי אפשרי. ואני מדברת על דברים שהם באמת, חלקם מוצרים מאוד מאוד בסיסיים, כמו עולם התינוקות נניח, וחלקם, אה, או פינוק, או איזושהי משהו לכיף שלך. אה, יש פה מעמד ביניים, יש פה גם אנשים שמתפרנסים נהדר, ויש פה איזו שכבה כזאת שהן כותבות לי והן הכי צובטות לי. <אח> זאת השכבה, היא לא רעבה ללחם, אבל היא לא תקנה איזה קרם ככה טוב. היא תקנה את הכי זול שהיא תמצא, כדי שלא יתייבש לה הפרצוף, והיא לא תשקיע על עצמה, אני לא יודעת מה, תכשיט. היא לא תעשה את זה. ובא לי שכן, בא לי פשוט לאנשים, אלא אותה שכבה שהיא מדגדגת אותי. אני מאוד מזוהה איתה, זה לא משנה כמה כסף יהיה לי, אני שם, אני כאילו בתודעה שלי עוד שם. והשכבה הזאת, אני פשוט רוצה לתת לה את האופציה לחיות חיים, כן לפנק את עצמה, ושזה לא יהיה עכשיו או חיתולים או זה. אנחנו עכשיו, לפני הסיום, רוצה לספר לך משהו, ככה לסיום, אמרתי לך שחלמתי עלייך בלילה, מה חלמתי? מה חלמת? אני ידעתי שאת באה, וגם סימסתי לך אתמול, מספר רכב, שזה, אני אעשה לך חנייה והכול. ואז הלכתי לישון, והתעוררתם מחלום שבו קודם כל אני מראיין אותך ואת יובל בסופר, אין לי מושג למה. חיברת הכל ביחד. חיברתי הכל ביחד. מראיין אתכם יחד בסופר, ואז אנחנו מגיעים לאולפן, ואת מגיעה, וכל הפנים שלך עם פיצונים, הכל פיצונים, ואז מישהו בקונטרול אומר משהו, כאילו מדברים עלייך איזה משהו, דווקא לא על הפיצונים, ומישהו אמר איזה משהו, ובמקרה שמעת, ואת פשוט קם ועוזבת הכל והולכת ואת אומרת, יו מה אני אעשה? אין לי תוכנית השבוע, אין לי תוכנית השבוע, מה אני אעשה, לא היה לי פרק, מה אני אמור לעשות? כי כמו שאצלכם מחכים לקוד קופון, אצלי מחכים לפרק ביום רביעי. אז זה היום יום רביעי, ו... מסמנים לך שאתה צריך לסיים, שמע. אני גם, אני חייבת להגיד שאני מחכה לדברים, אני תמיד רואה מה אתה מקוצר שאתה מעלה בבריל, אני חושבת שאתה עושה עבודה מדהימה, ואתה מביא את האנשים הכי מעניינים. איזה כיף. וגם כיף להיות איתך, כאילו זה safe zone, מצד אחד אתה לא בוחל בשאלות. מצד שני, באמת מרגיש שיחה מלב אלב. וואו, איזה כיף. תודה רבה. אז קודם כל, אני מזמין את כל מי שמאזין לנו עכשיו להיכנס לאפל ולספוטיפיי, לעשות לנו פולו, כדי שתוכלו להיות הראשונים ששומעים את הפרק בכל שבוע. כמובן, אתם תחפשו אותנו באינסטגרם של פי פלוס, אתם יכולים לחפש גם אותי, ברזאגה, וגם בטיקטוק, אתם תראו את הקטעים ואת כל ה... אתה נותן קוד קופון? עוד לא. מה ש... שיבואו לראות, לשמוע, לראות את ה... אני אתחיל לחבר אותך לעשייה. מה אדם, תודה רבה רבה. תודה בר. ביי ביי. ביי להתראות.